ערב טוב לכם, אנחנו כאן בפארקן בקופנהגן, מלא, מלא, מפוצץ, אין פה כיסא אחד ריק. וזה דאמסגו, וזה דאמסגו, שולח את הכדור פנימה, דאמסגו ברגל ימין בועט, הצלה גדולה, ויוסף פולסן כובש, האם היה פה נבדל? אין נבדל, 1-0 לדנמרק. דאמסגור עם מבצע גדול, העדיפה של מרציאנו לא מושלמת ולא היה שם שחקן הגנה שירחיק את הכדור. ויוסוף פולסן, החלוץ של לייפציג, מבקיע את השער ה-11 שלו בנבחרת, דנמרק 1, ישראל 0. בואו נראה שוב כדור למרכז, 2-0. אוי, זה היה קל מדי, קל מדי, סימון קר עם שערו הרביעי בנבחרת, דקה 31. שני שערים שספגנו תוך 3-4 דקות, כמה חבל. למשחקים. אני שמעריץ את פפ גוורדיולה, אבל גם את דיאגו סימאונה. ובינתיים הדנים מחפשים כאן שער נוסף, דאמסגור עוצר את הכדור, נותן את זה, וואו, איזה שער. אנדריאס קוב אולסן עם ה-3-0, אבל מה שדאמסגור עושה פה זה פשוט גאונות. הילד הזה הוא שחקן אדיר, דנמרק 3, ישראל 0. ועוד לא הסתיימה המחצית הראשונה. לא כוחות. המחצית שנייה יוצאת לדרך כאן בפארקן, כדור ארוך של סימון קר, וכבר כדור בתוך הרחבה! ומרציאנו מרחיק פעם פעמיים, ועוד כדור מחולץ מהקו, דאמסגור. רוצה היום גם להבקיע, לא רק לבשל. סן מנחם, 18 שניות בפתיחת המחצית, הם הגיעו ל4 מצבים. כדור ארוך, לא משתלטים על הכדור הראשון, לא על השני, וטיבי פה טועה עם דילייני, נופל, מרציאנו מציל פעם אחת, פעם שנייה עם הרגל, ותראה צד מנחם על הקר. אוי ואבוי, פעם שנייה שישראל סופגת שער ממצב נייח עם הגבעה לרחבה, והפעם תורו של תומאס דילייני למצוא את הרשת של אופיר מרציאנו. מה, לא למדו שום דבר מהשער הראשון? סטריגר לארסן, מעלה את זה למעלה, ואמרתי לך, אני אמרתי לך שיהיה 5-0. פנדל. אנדריאס קורנליוס, כמה דקות הוא על המגרש? 5-4. וזה שער שלישי שישראל סופגת ממצב נייח עם הגבעה לרחבה. וזהו זה. סיומו של המשחק, דנמרק 5, ישראל 0. דנמרק היום בעצם מחתימה את הדרכון למונדיאל בקטר.